היי גייז, מה קורה? אז לאחרונה אני עם תוספות שיער. קוראים לתוספות שלי סמארט טייפ, וזה תוספות ממש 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 טובות וייחודיות, כי זה בעצם טייפ, כמו שזה נשמע, זה ממש מדביקים את זה בשיטת סנדוויץ' כזה על השיער, והוא לא פוגע בשיער, הוא לא תולש את השיער, ואפשר להוריד את זה מתי שרוצים, פשוט צריך ללכת למספרה, ויש חומר מיוחד כזה שמורחים, ואז זה לא דביק יותר, ויש אחד תקוע לי עם הגלוס, רגע. נו, אני יודעת שהתגובות היו קצת חלק לפה, חלק לפה, חלק אמרו לי מה, אבל ממש רואים את ההבדל וזה לא מטושטש טוב עם השיער שלך בכלל, ברור, כי זה לא היה עם בייביליס, וכשעושים תוספות עם שיער חלק קרשים ממש, זאת אומרת אמיר עשה לי ממש פן ישר חלק כדי שנוכל לראות בדיוק איפה צריך לעשות, אז ברור שזה לא יהיה מטושטש טוב. גם אצלי יש קרה מאוד מאוד חד, ולכן מאוד קשה לטשטש תוספות עם השיער שלי. אם יש לך דירוג טבעי בשיער, או אם יש לך שיער דליל יותר, אז אפשר לטשטש את זה הרבה יותר טוב. השיער שלי מאוד עבה, ולכן היינו צריכים המון תוספות, יש לי 300, מעל 300 גרם שיער בשיער, זה המון. זה כאילו אשכרה, אני עולה עכשיו על המשקל, אני שוקלת כאילו 300 גרם יותר, זה מטורף. את הכובד הזה אני מרגישה בראש. בלילה הראשון היה לי מאוד לא נוח לישון בלילה, בשני כבר התרגלתי קצת יותר, אבל כל הרעיון מאחורי הסרטון הזה היום הגיע מזה שפשוט פתאום יש לי מלא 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 שיער שאני צריכה להתמודד איתו. אני צריכה לחפוף אותו, אני צריכה לייבש אותו, לא שלא חפפתי לפני, כן, כאילו ברור שחפפתי לפני, אבל פתאום זה נהיה כזה פרויקט, אני ממש ממש משתדלת לא לחפוף, כי יש לי פתאום מלא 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 שיער, והתחלתי לנסות מלא מוצרים, ופתאום כאילו השיער הוא גם, הוא לא שלי, אז הוא מתפקד שונה משלי, והייתי צריכה ממש לנסות מלא דברים, והגעתי למצב שאני פשוט חייבת להמליץ לכם על מלא מלא מוצרי שיער שגיליתי, שביקשתי בגלל שיש לי כאילו עכשיו את השיער הזה, הייתי צריכה לנסות דברים חדשים, שיניתי דברים בשגרה שלי, אז בואו נדבר על זה קצת. אני חושבת שאחד הנושאים שהכי מבקשים ממני לדבר עליו זה שיער, כי גם מי שלא מתאפרת, או מי שמאוד צעירה, או מאוד מבוגרת, או לא יודעת, כולם מתעסקות בשיער שלהם. אז כן, אני חושבת שכולם רוצים לשמוע על המלצות לשיער. אני חושבת שזה גם מאוד מתאים בסרטון כזה להציג לכם את הנראות החדשה של עמיקה. אז בעצם עמיקה עשו נראות חדשה, same עמיקה, new look. זה אותם מוצרים שתמיד אהבנו, פשוט עם עיצוב חדש. את השמפו הבלונד אני משתמשת בו כבר שנים, וזה בלי קשר לתוספות, פשוט לבלונד שאני עושה. אם אתם רוצות המלצה על שמפו סגול או כחול או איך שתקראו את זה, שמוציא את הצהבהות מהבלונד, הרבה פעמים שואלים אותי איך הבלונד שלך לא נהיה כתום וצהבה, וזה פשוט כי לפחות פעם בשבוע אני חופפת עם זה, וזה השמפו והקונדישנר, וזה משאיר את השיער סופר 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 יפה בגוון, והוא לא מייבש את השיער, הרבה פעמים שמפוים כאלה מאוד מייבשים את השיער, אז הוא לא, אז תראו איזה נראות יפה. אשתף אתכם שהאמת שאני כבר מכירה את הנראות הזאת לא מעט זמן, אני ראיתי את כל העיצובים החדשים כשהייתי בתערוכה הגדולה בבולוניה בשנה שעברה, היה להם שם סטנד עצום, כל העולם מדבר על עמיקה, זה פשוט מדהים, כולם כאילו באו לדוכן שלהם, לדוכן, זה היה כאילו חצי מהמקום, זה לא היה דוכן, דוכן נשמע כמו איזה משהו קטן, זה לא, זה היה דבר עצום, עם מלא שולחנות ומלא אנשים ומלא אוכל, וכולם רצו להיות שם, כי כאילו, תראו, זה פשוט מהמם. אתם יודעים ששנים אני ממליצה על עמיקה, אני משתמשת בעמיקה, עשיתי שיתופי פעולה עם עמיקה, אני פשוט מאוד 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 אוהבת אותה. כל העיצובים נורא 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 יפים, ובעצם כמו שאתם יכולים לראות, כאילו לכל סדרה יש בעצם את הצבע שלו, אז אם זה הבלונד, אם זה הסמוטינג, אז זה צהוב, הכתום זה בעצם כל ה... nourishing, כאילו כל הדברים, אני לא יודעת איך להסביר את זה, כאילו הבסיסיים לשיקום השיער או לא, לבריאות השיער, לא, ככה אני אגדיר את זה. אוקיי, אז אני רוצה לעשות הגרלה, רגע, בואו נכין את זה ביחד. אז אני אקח את השקית הגדולה, או, רגע, בתוך השקית, תודה רבה, יש לי פה פירות.
אז הם שלחו לי בעצם את כל הדברים המהממים האלה, אבל אין לי מה לעשות עם הכל, אז חשבתי שברור שאני אגריל חלק לצופות שלי. אז אני הולכת לקחת את השקית הזו ופשוט להכניס בפנים כל מיני מוצרים שאני רוצה לפנק את אחת הצופות שלי. אתם יודעות, אני כל כך מעריכה את זה שאתם כאן, שאתם צופות, שאתם מגיבות. אז בשביל להשתתף פשוט תהיו רשומות לערוץ הזה, תרשמו לי תגובה למטה עם איזה סוג שיער יש לכם, חלק, מטולטל, מנופח, וייבי, גלי, וייבי וגלי זה אותו דבר, ואל תשכחו להשאיר לי גם בתגובה שלכם מייל או טלפון או איזשהו דרך ליצור איתכם קשר אם אתם הזוכות. אז בואו נמשיך, ואני רוצה לספר לכם שבפעם הראשונה שחפפתי את התוספות פשוט נדהמתי בכמה מים היו לי בשיער, כאילו היה תקוע לי בראש, לא משנה כמה כאילו שחטתי עוד ועוד, וזה הכבד ומלא. זה קצת ג'יפה, כי בגדול כאילו די סיימתי עם זה, פשוט שמרתי את זה בשביל להראות לכם, זה ממש ריק, כאילו ריק, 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 ריק. ממש ריק, כאילו ברמה של כל טיפה האחרונה, אפילו שמתי מים בפנים ושקשקתי ושפחתי על הראש, אתם מכירים את זה? תרשמו לי בתגובות אם גם אתם עושים את זה. אני האמת עוד לפני התוספות משתמשת בזה, וזה שמפו ומסכה ממש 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 טובים, כאילו אני פשוט כל כך רוצה להמליץ לכם על זה כל כך הרבה זמן ושומרת את זה אצלי בשביל להמליץ לכם. זה הביוטופ פרופשנל 911 שמפו ומסכה מהסדרה קינוע. זה לשיער יבש או צבוע, והוא פשוט מהמם. עזבו את הריח, באמת זה עשה לי כל כך טוב לשיער. אני צובעת את השיער, אני עושה המון גוונים, אני עושה המון המון דברים, המון פעולות עם חום על השיער שלי, ואני כל כך נהניתי בשימוש באלה, שכן, פשוט סיימתי את השמפו לגמרי לגמרי לגמרי, וכאילו במסכה נשאר לי כאילו ככה. אוקיי, אז מה אני, רגע, אני לא יודעת, כאילו יש לי כל כך הרבה, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. אז כמו שכבר הבנתם, אני מאוד אוהבת את המוצרים של המיקה, אני משתמשת בהם כבר כל כך הרבה זמן, את אלה לבלונד, השמפו הכחול, ואת הכתום, את הסולפייט פרי, והמסכה הכתומה, אני משתמשת בהם מלא זמן, גם הבנות שלי משתמשות במיקה, אגב. ומה שראיתם, הראיתי לפני רגע את הצהובים, הסמוטינג, אני בעצם הולכת לנסות אותם גם עכשיו עם התוספות, עוד לא יצא לי, כי אני חושבת שבאופן כללי משהו אולי שונה אצלי עכשיו עם זה שיש לי את כל התוספות האלה, זה שאני באמת צריכה דברים שהם סמוטינג יותר, מרקחים והם אנטי פריז, כי השיער שלי לא הטבעי, הוא כאילו לא מאוד פריזי, למרות שזה קצת נראה עכשיו, אבל הוא לא מאוד פריזי. התוספות, אחרי שאני חופפת אותם ולא עושה כלום ונותנת להם להתייבש, הם פשוט נורא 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 פריזים. השיער של התוספות הוא מתייבש שונה לגמרי מהתוספות, מהתוספות שלי, מהשיער שלי. התוספות הן משתייבשות לגמרי שונה מהשיער שלי, המרקם שונה, ולכן אני שמתי לב שעם התוספות אני צריכה משהו שהוא מרכך, שהוא סמוטינג ושהוא אנטי פריז. אז כשאני במקלחת, אני התחלתי להשתמש, באמת, אם יצא לכם לראות בסטורי, הייתי בסופר פארם וראיתי שג'ון פרידה הגיעו לארץ, והבלונד של ג'ון פרידה הייתי משתמשת בו לפני שנים שהייתי בתיכון בקנדה, עוד לפני שממש הייתי צובעת את השיער. הבלונד נהדר לשיער שהוא מטבעו בהיר, ואתם רוצים קצת יותר להבהיר אותו, אז משתמשים בו, וכאילו, אני לא יודעת, נראה לי זה עובד עם שמש, או לא יודעת מה, הוא קצת יותר מבהיר את השיער. אני לא צריכה את זה, כי השיער שלי פשוט מחומצן כבר. אז ביקשתי ממכם בסטורי שלי המלצות על מה לנסות. לאף אחד לא באמת היה המלצה כאילו מוחשית, בוא נגיד ככה. אני חושבת שהרוב עוד לא ניסו את המותג הזה, הרבה לא ידעו על מה אני מדברת. אז פשוט לקחתי על דעת עצמי שתי סדרות. אז אחד זה ה-Flawlessly Straight, והשני זה ה-Miraculous Recovery. אז ה-Miraculous Recovery הוא קצת יותר עשיר, והוא קצת יותר כבד על השיער, הוא משקם יותר את השיער, וכרגע שאני עם התוספות, זה פחות מה שאני צריכה כרגע. אני חושבת שכשאני עם רק השיער שלי, אז זה נהדר, כי שיקום לשיער צבוע זה תמיד נהדר, אבל לתוספות אני באמת חיפשתי משהו שהוא קצת יותר סמוטינג ואנטי פריז וכאלה. ולכן, ה-Flawlessly Straight, למרות שזה
שזה יישמע לכם קצת מוזר, הוא באמת כאילו נותן את הריכוך, את ה... קצת יותר את האנטי פריז. בעיקרון זה לשיער שהוא חלק, או שרוצים לעשות מראה חלק, פן חלק, מחליק ודברים כאלה, אבל אני מוצאת שגם אם עושים אחרי זה בייביליס, הבייביליס פשוט נראה הרבה יותר יפה ופחות פריזי. יש להם כמובן בליין גם לשר מטולטל טבעי, ויש להם לנפח, אני לא צריכה נפח, כמו שאתם רואים יש לי מספיק, וגם האמת שכאילו אני לא ממש אוהבת הרבה נפח אצלי, כי זה קצת פשוט מגדיל לי את הראש. אז זו סדרה שממש עובדת לי טוב עם התוספות. אחרי שאני יוצאת מהמקלחת, התחלתי להשתמש ב-Leave-On Conditioner, מלא ביקשתם לקבל עדכון לדעת איך זה. אני הרגשתי שאני צריכה כאילו לחזור ל-Leave-In Conditioner, פעם הייתי משתמשת ב-It's a 10 מארצות הברית, הייתי קונה את זה באולטה, מלא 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 מלא, ובאיזשהו שלב הפסקתי להשתמש בזה, לא יודעת למה, פשוט זה נגמר והפסקתי, ו... Leave-in conditioner בגדול עוזר להבריש שיער שיש לו הרבה קשרים, ועושה את השיער נעים ומתייבש יותר יפה, הוא גם מגן קצת מחום, זאת אומרת יש לו הרבה פעולות, זה למעשה מרכך שמשאירים בשיער, אז הוא גם נותן ריכוך באמת לשיער, ועכשיו עם התוספות שלי אני מרגישה שיש המון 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 קשרים, והדבר הזה באמת עוזר ואני מאוד אוהבת את זה, אז ביקשתם עדכון אז אני אוהבת. ואני משתמשת במברשת שלי שייצרתי יחד עם עמיקה כדי באמת להוציא את כל הקשרים. מה שממש נהדר עם הסמארט טייפ, עם הסוג תוספות שאני עשיתי, זה בגלל שזה פשוט טייפ, אני יכולה ממש לבריש מהשורש וזה לא כאילו נתקע או משהו, זה לא כמו החרוזים האלה. אז כן, המברשת שלי ממש ממש טובה על תוספות. בלי קשר, זה משהו שלא ידעתי, אבל היא טובה לילדים, לשיער מטולטל, לכולם, אבל גם על התוספות. ולפני שאני הולכת לייבש את זה, רגע בוא נזיז פה עניינים ונעשה פה מקום. לפני שאני הולכת לייבש את השיער, אז או שאני משתמשת ב-Heat Defense Serum של עמיקה, שאתם יודעים שאני אוהבת כי אני מציעה על זה מלא פעמים כבר בערוץ שלי. כשהייתי בסופר פארם אז ראיתי שגם לג'ון פרידה יש משהו דומה, יש להם מלא מלא סירומים, אז האמת שלקח לי קצת זמן להחליט איזה יתאים לי, בסוף הלכתי על זה האדום, זה האוריג'ינל Six Effect Serum, אז הוא מעלים את הפריז, הוא נגד לחות, הוא מגן מחום, הוא עושה סמודינג, כאילו את הריכוך הזה, נותן לחות, וטיימס, טיימס זה כאילו מרגיע, שיער שלא מסתדר, וזה אחלה אחלה סרום, אני מאוד אוהבת להשתמש בזה דווקא על שיער לך, לפני הייבוש, ויש לי משהו אחר על שיער יבש, תכף אני אראה לכם. לגבי היבוש והסטיילינג, אז בטח ראיתם בסטוריז שדיברתי עם אמיר ואמרתי לו, תקשיב, עם כל הכמויות שיער שיש לי עכשיו, אני, כאילו זה ייקח לי שעות לייבש. ואז הוא אמר לי, אל תדאגי לי, אני דואג לך. והוא ארגן לי פן מקצועי, שיש בעצם למעצבי שיער, הוא כאילו סופר סופר מקצועי. קוראים לזה בלאסטר. ואני רוצה להראות לכם, אומייגאד, אני פשוט מאוהבת בדבר הזה. גם יש בו כאילו מלא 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 כוח, כי הוא מקצועי, גם יש לו מלא מלא הגדרות, extra heat, 1, 2, 3, כאילו כל מיני זה, אפשר גם קר, כל הדברים האלו, אבל זה גאוני, תראו. בעצם האזור הזה, כאילו כמו שאתם רואים, יש את זה את המתכת, והמתכת מתחמם, ואז הוא משאיר בתוכו את חום, ואפשר לעצב ממש בקלות וממש מהירות עם הפן הזה, זה מדהים, זה כאילו מחכה לפטנט שלהם, זה כאילו באמת, זה, לא ראיתי דבר כזה, אף פעם זה גאוני. אבל בלי קשר, כשאני רוצה בעצם לייבש את השיער, אם אני לא טיפה אעביר פן, השיער נראה לי פשוט לעולם לא יתייבש, הוא נשאר ממש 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 רטוב ולח בפנים. אז אני מייבשת אותו כמה שאני יכולה עם המגבת, ואז אני לוקחת את הפן ככה בלי כלום, ופשוט ככה, מייבשת, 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 מייבשת. אני לא רוצה יותר מדי להפעיל חום, לא על התוספות ולא על השיער שלי, כדי לא לפגוע בשניהם, אז אני מייבשת כמה שאני יכולה עם הפן, ואז אני נותנת לשיער. שיער פשוט להישאר כאילו טבעי ולהמשיך להתייבש on its own. אבל אם אני לא אעשה את הפן הראשוני הזה, אני מרגישה שהשיער כאילו ייקח לו שבוע באמת להתייבש. אז בוא נגיד ככה, אם אני יודעת שאני רוצה כאילו לעשות בייביליס או להיות כאילו עם שיער נורמלי, אז אני צריכה להתקלח ולחפוף יום לפני, כי אני צריכה לתת לו כאילו את כל היום הזה באמת להתייבש.
צריכה לעשות לו את הפן, ואז לתת לו לפחות עוד 6-8 שעות עד שהוא מגיע למצב שהוא יבש מספיק, כדי שאני אוכל לעשות את הבייביליס. רציתי להראות לכם אבל גם את המברשות, כי הראיתי את זה בסטורי, אבל באמת זה, הם מדהימים, הם הרבה יותר ממה שציפיתי שהם יהיו, זה גם של בלאסטר, ואמיר אמר לי, את חייבת את זה, זה ישנה לך את העולם, והוא כל כך צדק. יש את זה בשלושה גדלים, שוב, גם זה ממתין לפטנט, patent pending. גם כאן זה עשוי מברזל, לא ברזל, מתכת, ואז המתכת גם מתחמם, וזה פשוט חוסך בזמן של הפן, זה מדהים, חוסך את הזמן, והוא ממש נותן פיניש נורא נורא יפה לשיער. אז אני לא עושה פן חלק לשיער שלי עם התוספות, כי כמו שאמרתי, אז נורא נורא יראו את ההבדל בין השיער שלי ולתוספות, אז אני משתמשת בזה בעיקר לאזור הזה, שאני רוצה כאילו לייבש את זה יפה, ולהחליק את זה כאילו החוצה, עכשיו זה כמובן יהרוס את כל הבייבי שעשיתי, אז אני לא באמת אעשה את זה, אבל יש את זה בשלושה גדלים, והם ממש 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 נהדרים, זה כאילו הטכנולוגיה הכי מתקדמת מבחינת מברשות, וכשזה מגיע הזמן לעשות את הבייבי שלי, אני עוברת לעמיקה שלי. זה בעצם הבייבי ליס של עמיקה, שאתם יודעים, אפשר להוריד לו את החלק העליון ולהחליף, ועכשיו שאני עם התוספות המאוד גדולות, אני עברתי לברול, אנחנו אומרים את זה כאילו לראש, הכי עווה, הכי גדול, זה אם אני לא טועה 32, עם השיער שלי בחיים לא השתמשתי בגודל כזה, ועכשיו עם התוספות זה פשוט מדהים. מצאתי טכניקה ממש טובה לעשות פייביליס כמה שיותר מהר, עם שיער מאוד מאוד ארוך, אז אם גם לכם יש שיער מאוד ארוך, אני עושה ככה, אני מחלקת את השיער לשתי קוקיות, ואז מכל כאילו, מכל אזור, אני פשוט מפה עושה את זה, ואז אני מוציאה את הגומיה. אני מקווה שזה היה ברור, אני בעצם מחלקת את השיער לתוך שתי גומיות, וכשהן אסופות בגומיה, אני לוקחת כל פעם חתיכה קטנה, עושה בעצם את הבייביליס, נותנת לזה ליפול, ואז מוציאה את שתי הגומיות. ואז למעשה יש לי בייביליס מאוד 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 יפה וטבעי, כאילו על האזור הזה של התוספות, ואז אני עוברת רק על, קצת על השיער שלי מלמעלה, כדי לחבר אותו שהוא לא יהיה ממש ממש ישר. זה הסיבה שכאילו פה בפנים, אני לא ממש מגיעה לזה, וזה קצת בולט, אבל אני אגיד לכם את האמת, זה לא כזה אכפת לי, כי אני חושבת שסך הכל זה נראה מספיק טוב. וזה עוד מוצר גם של ג'ון פרידה שאני אוהבת מאוד, זה ה-Frizz Ease Secret Agent Touch-Up Cream, וזה מעולה ל-Flyaways, כאילו לשערות האלה שפשוט עפות, ואם יצא לכם לראות באינסטגרם, העליתי תמונה של כאילו שערה, כי באמת יש לי כאילו את כל השערות האלה שגדלות הצמיחה אחרי לידה, וכאילו לפעמים זה פשוט נעמד לי, אז זה מהמם כדי ממש להשטיח אותם, וזה לא גורם לשורש לראות שומני, וזה חשוב כי אני לא אוהבת לחפוף הרבה, אז אני לא רוצה שהשורש שלי ייראה שומני. אז אני לוקחת קצת, זה פשוט קרם, אני לוקחת קצת על הידיים ככה, עושה מין דבר כזה, מכניסה את זה ככה לתוך הטלטלים, ועושה מין דבר כזה כדי להשטיח את כל הפלייאווייז, וזהו, וככה אני בעצם מתמודדת עם כל השיער הזה עכשיו. אני מאוד נהנית לדבר על שיער, זה משהו שקשה לי אבל, כי באמת לכל אחת יש שיער קצת שונה, אז הרבה פעמים אנשים מבקשים ממני המלצה למוצרים לשיער מטולטל, ואני אגיד לכם את האמת, אני פשוט לא יכולה באמת על דעת עצמי להמליץ לכם, כי אין לי שיער מטולטל, אני יכולה לקחת המלצות של אנשים אחרים ולהגיד לכם, אבל הן לא באמת ההמלצות שלי, ולכן אני לא רוצה כאילו סתם להמליץ על משהו מבלי באמת באמת להבין בזה. והשאוט-אוט היום הולך לשני מלכה הכי מאיר, שהשאירה לי תגובה על הסרטון שעשיתי עם מיכל וניסו, שטעמנו את כל הממתקים הקוריאנים. ביקשנו מכם לרשום לנו את חטיף או ממתק האהוב שלכם, והיא רשמה שאין לה כל כך חטיף אהוב, אבל המאכל האהוב עליה זה סושי, ואני איתך. שני, אני חולה על סושי. מעניין אותי מאוד לדעת איזה סושי אתם אוהבים. מבחינתי בסושי, כאילו חייב שיהיה סלמון וחייב שיהיה אבוקדו. ואני אגיד לכם את האמת, אני כאילו, אני פחות בקטע של מיונז בסושי, אני לא מבינה את הקטע שאנשים שמים מיונז, מיונז חריף, כל זה, לא יודעת, לא בשבילי. ואם גם אתם רוצים לקבל שאוט-אוט, אז אל תשכחו להשאיר לי תגובות כדי שאני אוכל לתת לכם את השאוט-אוט. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. Bye.